אנחנו נדבר היום על ספירת העומר ועל המשמעות של שתי ספירות שיש בספירת העומר. בספירת העומר סופרים שתי ספירות. יש ספירה אחת של שבע שבתות תמימות תהיינה, ויש ספירה אחת של הימים, תספרו 50 יום. כן? שסופרים 50 ימים. זה כמעט אותו דבר, אבל זה לא בדיוק אותו דבר. נכון, שבע שבתות זה 49, ו-50 יום זה 50 יום. וצריך להבין מה זאת הספירה הזאת, ומהי הספירה הזאת, ומה תפקידם. אז אחד הפירושים היותר בסיסיים שמופיעים בספרי הראשונים, הוא מופיע למעשה בזוהר, ש... מתאר ואומר שעם ישראל עובר תהליך של התאהרות, שכל תהליכי ההתאהרות הם תהליכים שלוקחים שבעה ימים. זה תומעת מת, או תומעת זווה, או בכלל זה הדרך, או זב, במקרים מסוימים. כל תהליכי ההתאהרות הם תהליכים של שבעה ימים. עכשיו, עם ישראל היה במ"ט שערי טומאה. אז הוא למעשה עובר איזה תהליך של לא אדם אחד, שזה שבע ימים, אלא עם שלם. עם שלם שעובר תהליך של ספירה לקראת התאהרות. ואם כן, מה שצריך להיות ביום האחרון זה טבילה, נכון? ובאמת כתוב על עם ישראל שהם עוברים תהליך טבילה. אומר הזוהר, איפה הוא תהליך הטבילה של עם ישראל? כתוב שכשעם ישראל נמצא ביום בסוף היום ה-49, לקראת היום ה-50, ביום ה-50, אז יורד ענן על על המחנה, כן? עוטף את כל המחנה כוח מטהר כזה, כן? מטהר, שוב, מדובר פה על עם, עם שלם שעובר את תהליך של טהרה. ואיזה טהרה? ממה הם נטהרים? איזה טומאה דבקה בהם? אז הגמרא אומרת שבשעה שאדם הראשון היה בגן עדן, והוא הלך לדעתו של נחש, התערבב בו זוהמת הנחש. זאת אומרת, זוהמת הנחש חדרה בתוכנו. יש בכל אדם משהו מהזוהמה הנחשית. והזוהמה הזאת כאילו מפעפעת ועוברת מדור לדור. הזוהמה הנחפית הזאת יש לה כמה וכמה היבטים. אנחנו יכולים לדעת להגדיר אותם. אחד מהם זה העובדה שהנחש מתעלם מרצון השם ואומר, יש לי רצון אחר. זה מתבטא בעובדה שהנחש חושב את עצמו כאלוקים, אומר את האנשים, אתם יכולים להיות אלוקים, והייתם כאלוקים, יודע טוב ורע. זומת הנחש זה מתבטא גם ב... ממד של עריות, כן? חכמים אמרו שהנחש בא על חווה. זומת הנחש היא מגיעה לפעמים דווקא מתוך פיקחות יתר. הנחש מתואר בכך שהוא היה ערום בכל חיית השדה, ערמומי, כן? התכונות האלה הם, ברגע שאנחנו אימצנו את דעת הנחש, כן? החדרנו את הווייתו לתוך הווייתנו. וזה מתבטא בכמה הזדמנויות, אבל בעיקר זה מתבטא אצל פרעו. פרעו, חוץ מהעובדה שהסמל של הפורענים, מה הוא היה? נחש כידוע. כן? זה לא רק היה סמל חיצוני של נחשיות. אלא היה לזה הרבה ביטויים, למשל, אחד הדוגמאות, כן?
התאווה שלהם לרצוח, הקלות שבה הם זורקים ילדים ליאור. כן? זה משהו מהרצחנות הנחשית. כן? שהיא מלאה ארס, ובארס, במשיכה אחת, היא מקפדת פתיל חיים. זה הרוע הנחשי. כן? ומשהו מהתרבות הנחשית חדר בפרעו. ומלא גם חדר בנו, נדבק בנו באיזושהי צורה. כן? זה מתבטא גם בעובדה שפרעו מרשה לעצמו להגיד מי זה אלוקים. לא יודע מי זה אלוקים. לא ידעתי את השם, את ישראל השלח. זה סוג של תרבות נחשית. גם בעובדה שפרעו רואה את עצמו אלוהים. כן? לי אורי ואני עשיתיני. הוא אומר, אני אלוהים. אני בראתי את היאור, אני עשיתי את עצמי. זה כמובן דמיונות עזועים, אבל הוא גם מתנהג באופן כזה. הוא מתנהג באופן שהוא אלוהים. במה זה מתבטא? יש לנו סימן מבהיל לראות את התחושה הזאת, זה הפירמידות הענקיות המטורפות, שלמה הם נועדו. נועדו דבר אחד. לייצר קבר למלך ולמלכה. הרי לב כל פירמידה זה הקבר של המלך והמלכה. אז מותר להעביד 110 אלף עבדים במשך 10 שנים, שחלקם הגדול מסיים את חייו תוך כדי העבודה. פוצעים אותם, מלכים אותם, מענים אותם, ודאי סוכלים רבים מהם למוות. רבים מהם מאבדים את חייהם בגלל העבודה הקשה. הכל בשביל מה? בשביל לייצר למלך האלוהי קבר, שהוא בן על מוות. וכשקוברים אותו, קוברים יחד איתו את אשתו ואת ילדיו ואת עבדיו ואת שבחותיו ואת סוסיו ואת חמוריו, כי הוא אלוהים. הוא יכול לרחוץ בדם ילדים, אנחנו לא מסוגלים בכלל לקלוט את המציאות הזאת. מי יכול לרחוץ? הוא אלוהים. הוא מחזיק מעצמו אלוהים, הוא מייצר מעצמו אלוהים. זה הכל תרבות נחשית. אגב, זה לא אולי היחידי שככה חשב. היו מלכי רומא שחשבו שהם אלוהים. למשל, אנטיוכוס. אנטיוכוס היה לו שם לוואי. אפיפנס. האל המתגלה. הוא אל. הוא החזיק מעצמו אל. הוא לא היחידי. הוא מתנהג כמו אל. הוא אל. זה תרבות נחשית. כן? הגאווה היא תרבות נחשית. וכל הדברים האלה חיינו בתוכה 210 שנים, אולי יותר, למעלה מ-2000 שנים, מאז חטא אדם הראשון. זה מקנן באנושות הדבר הזה, התרבות הנחשית. קשה לנו היום להבין, לא לנו קשה, אנחנו נמצאים עכשיו ככה בערב יום השואה. אחד הדברים שערב יום השואה הוא צריך לקלוט אותו, שיהודים לא הצליחו, לא השכילו לקלוט. שמשמידים אותם בתאי גזים. לא קלטו את זה עד הרגע שהם הריחו את הגז. וגם כשמישהו צריך לברוח משם ולספר, לא האמינו לו. כשהגרמנים ברוסיה הרגו יהודים בתוך בורות בבאבי יאר, ושם ברחו, ושם הצליחו לברוח יחסית כמה וכמה אנשים מתוך הבורות האלה, ובאו לספר וראו אותם שטופים בדם. הם לא האמינו להם. כי יהודי לא מסוגל לקלוט רוע כזה. אני שמעתי את התיאורים של דמניוק, שהוא היה בירושלים, בבית אלו משפט, אחד מעוזרי הנאצים, תיאורים של האנשים שהעידו, שהיו במחנות ההשמדה, באושוויץ, בירקנאו, בטרבלינקה, על האכזריות הגרמנית, לא נתפסת בכלל. לא נתפסת שהיה... לא רק בתאי הגזים, ובדרך לתאי הגזים, ברכבות ובדרך לרכבות. אתה, מאיפה בא הרוע הזה? מאיפה באה האכזריות? יש אחד התיאורים הכי מזעזעים שאני זוכר,
זה ההתעללות של הגרמנים ביהודים שהם בדרך לתאי הגזים. כבר בדרך לתאי הגזים. כבר עוד זמן קצר הם הופכים את משפטם. אז מה אתם עושים? מתעללים בהם. מלקים אותם ברצועות ברזל כדי שיחתכו בהם. וכשהיה ימים שנניח בין משלוח למשלוח היה איזה פסק זמן, אם מכניסים אותם בתוך התאים, סוגרים את הדלת ולא מזרימים גז. ובמקום שימותו בתוך 3 דקות, ימותו בתוך 30 דקות, בייסורים. והגרמנים היו יושבים בחוץ וצוחקים ונהנים לשמוע את היהודים צועקים חצי שעה. מאיפה הרוע הזה מגיע? לפעמים היו משאירים, בימים קרים היו משאירים חלק מהקבוצות לקפוא למוות מקור. במקום שרעות, רעות נחשית. אנחנו לא מאמינים שיש דבר כזה בעולם, לא האמנו. לא האמנו ולא מאמינים. רק עכשיו מספרים על, עכשיו היה ויכוח עם הניו יורק טיימס. הם היו בזמן השואה אחד עיתונים המובילים ביותר בארצות הברית וגם בעולם. ידעו עדויות מפורטות על מה שקורה בתאי הגזים ולא פרסמו. אומרים להם שזה, והאורחים שלהם הם יהודים, כן? לא פרסמו. למה אתם לא מפרסמים? תפרסמו, אולי העולם יתעורר, אולי יעשה משהו, אולי יצעק, אולי יפגין, אולי יחסום, אולי ילחם. כלום. אנחנו באמת לא היינו מסוגלים, לא מסוגלים וגם היינו לא מסוגלים להאמין. אבל הרוע הזה זה רוע נחשי. יש תיאורים של המנגולים שהם כבשו את אירופה. איזה תיאורי זוועה על ההתעללות שלהם. יש תיאורים על הפרעות של הקוזאקים. אתה קורא, אתה לא מאמין. לא מאמין שזה רק זה יכול לקרות. איפה זה מגיע? כל הרוע הזה זה הנחשיות שנכנסה לאדם. עם ישראל שעמדו במעמד הר סיני, כתוב את הגמרא, פסקה זוהמתם. הגמרא אומרת, איזה זוהמה? זוהמת הנחש יצאה מהם. בשביל לטהר את עם ישראל מזוהמת הנחש, היו צריכים 7 שבועות. 7 שבועות, ובסופם, טבילה של כל העם. העם נתאר מהזוהמה הזאת. עם כל המרכיבים שלה. זה התהליך של... של ספירת העומר. זה תהליך של 7 שבועות, זה תהליך של הטבילה שעושים בסופם. למה זה כל כך משמעותי? כן. איך הם חטאו בחטא העגל? זאת השאלה הכי גדולה. מאיפה בא להם חטא העגל? אז חכמינו אמרו שחטא העגל מגיע לעם ישראל מהערב רב. זאת אומרת, הערב רב לא עובר את התהליך הזה. ערב רב זה אנשים שהם לא בני אברהם, יצחק ויעקב, לא עברו את השעבוד במצרים 210 שנים, לא עברו את הזיכוך של כל המתלווה לתהליך היסורים שמיישרים את האדם. כן? הרבה חלקים בתובנות של עם ישראל לא קיימות בתוכם. כן? אבל זה תמיד קיים בעולם, זאת אומרת, המצריות היא קיימת תמיד. גם כשעם ישראל יוצא ממצרים, המצריות עוד קיימת במצרים, קיימת בעולם, קיימת במואב, בהמון, והנחשיות עוד קיימת בעולם. ועם ישראל, אחרי שהוא נטהר את הטהרה הגדולה, הוא שוב נוחת למציאות, ובמציאות זה נמצא. כשעם ישראל נפגש עם זה במציאות, אמנם זה לא פנימי לו, זה חיצוני לו, כמו בחטא אדם הראשון, אבל זה קיים, זה עופף אותו. ואז אולי הוא מאוד טהור, אבל שם מאוד טמא, והוא נוגע בטומאה, והטומאה שוב חוזרת אליו. אולי לא באותו ווליום ולא באותה עוצמה כמו שזה היה קודם, אבל זה עדיין חוזר. חכמינו אמרו, בשעה שישראל חטאו בחטא העגל, חזרה זוהמתם. אז זוהמה חוזרת. מה? ולכן הן לא סופרות את ספירת העומר. לא, אבל הזוהמה חזרה בעיקר לגברים.
ולכן רואים את התופעות האלה שאנחנו מתארים, אנחנו רואים אותן בעיקר בעולם הגברי, ולא בעולם הנשי. אבל זה התהליך הראשוני של ספירת העומר, תהליך הטהרה, תהליך היציאה מזוהמת הנחש, עם כל המכלול. כן? חלק מזוהמת הנחש, שוב העניין של היופי החיצוני, שהוא שווה עיניים, ותר האישה כי טוב העץ למאכל, וכי נחמד הוא להשכיל, ותקח מפריו ותאכל, ותתן גם לאישה אימה ויאכל, שזה חלק מאותו קלקול, מאותו... אבל צריך לדעת, זוהמת הנחש שהיא לא דבר אאוט, הוא קיים, ולפעמים גם נוגע בנו. כשאדם מוצא בעצמו, זה נימה של אכזריות, כל נימה של אכזריות שאדם מוצא בתוכו, זה משם. כן? כל נימה של רוע שאדם מוצא בתוכו, ויש דברים כאלה, יש לנו רוע, אנחנו פוגשים ברוע. כן? אז זה משם. אבל קשה לנו להיפגש ברוע מוחלט. רוע מוחלט משגע אותנו. יהודים לא מסוגלים לתפוס רוע מוחלט. אתה לא מסוגל לתפוס. גם כשזה קורה מול עיניך, אתה לא מאמין שזה קורה. אם סיפרתי לכם, אחד הספרים שככה יושב אצלי בבית, ואני כל שנה מתבונן בו, בדרך כלל בתקופת יום השעה ויום ותשעה באב, ספר שנקרא מלחמה נגד היהודים. כתבה אותו סטודנטית בארצות הברית, שכל הספר הוא מאוד פשוט. בוא נאמר, רוב הספר הוא תמליל של דברים שנכתבו על ידי יהודים בחמש או עשר שנים קודם השואה. יהודים חיים באירופה, בפולין, בגרמניה, בכל המקומות האלה. הדברים מתרחשים מול העיניים שלהם, יש להם אפשרות לברוח, חלק קולטים ובורחים, חלק נשארים. הם שומעים את היטלר אומר שצריך להשמיד את היהודים. הוא אומר את זה הרבה לפני שזה קרה. מה הם אומרים? מילים. הם רואים את פרעות ליל הבדולח. הם רואים את כל הפלוגות השר של היטלר, הם רואים את הגזרות של הנאצים, הם רואים את בזיזת החנויות, הם רואים את פיטורי העובדים, הם רואים את כל התהליך הולך ומתרכז לקראת השנאת ישראל הגדולה, והיהודים הם לא עם טיפש, אפשר לומר עליהם הרבה דברים, אבל הדבר האחרון שאפשר לומר להם שהם עם טיפש, הם לא עם טיפש, עם חכם, פיקח, רואה למרחוק, מבין, ואז אתה קורא בספר, שאני אומר לכם, בספר המדהים הזה, איך הם מתרגמים לעצמם את המציאות. איך הם מתרגמים לעצמם? כל אחד מתרגם את זה לעצמו איך שהוא רוצה. מה אומרים אנשי האגודה? למה זה קורה בגלל? חילול שבת. מה אומרים הבונדיסטים? למה זה קורה? כי אתם מגדלים פאות, ואתם מבדלים מהגויים. מה אומרים המזרחי? למה זה קורה? כי אתם לא עולים לארץ. כל אחד מתרגם את המציאות למה? לעיניים שלו. אף אחד לא מתרגם את המציאות כמו שהיא. יש פה נחש. יש פה נחשיות. יש פה רוע. זה זוהמה של נחש, היא קיימת בעולם. אני חושב שהיא הולכת ופוחתת, אבל היא עדיין קיימת. אי אפשר להתעלם ממנה. מי ששומע את האיראנים מדברים על להשמיד את כל היהודים, זה רוע נחשי. מי שקרא את הסיפור של... את הסיפור של כל מיני פיגועים של מחבלים ערבים,
אבל אתה שומע את הסיפור לא רק של הרצח, אלא של ההתעללות, של האכזריות, של ה... אתה פוגש את הרוע הנחשי. אתה פוגש את הרוע הנחשי. אתה פוגש אותו. מול העיניים, אתה רואה אותו, אתה פשוט... אתה לא מסוגל לתפוס מאיפה מגיע כל כך, החזריות כל כך גדולה. אתה לא מסוגל. מה? יש רוע שיש לו כאילו סוג של אינטרס. אדם, אדם יש לו אינטרס. אדם רוצה להרוויח כסף, אז הוא לא רואה את השני, הוא רואה את עצמו. הוא הולך לגנוב לו את הארנק. אז זה סוג של, זה לא רוע נחשי, הוא רוצה לגנוב את הארנק של השני. אבל יש רוע נחשי, רוע נחשי זה משהו אחר לגמרי. רוע שאתה לא משיג ממנו כלום, אתה רק רוצה להזיק לשני. מה יצא לכם מזה? כלום. למה התיאור שתיארתי לכם קודם על מחות ההשמדה? ממנה אתה משמיד את היהודים, אז מה אתה מתעלל בהם לפני שאתה הורג אותם? מה יצא לכם מזה? מה אתה מתעלל בהם לפני שאתה... זה רוע נחשי. אבל צריך להבין, זה היה היעד של היטלר. היטלר טען שהבעיה הגדולה של היהודים והיהדות זה שהם עוקרים את הרוע הנחשי מן העולם. אני מניח שאף אחד מכם לא קראה את הספר שלו, "Mein Kampf". בספר הזה, ובכל מיני רעיונות שהוא נתן בעיתונות, הוא טען דבר אחד. הוא אומר, יש בעולם תרבות שהיהודים החדירו בנצרות והחדירו באסלאם. יש רעל יהודי. מה זה הרעל היהודי שהוחדר בעולם, באנושות, על ידי היהודים? החסד, האנושיות, האהבה, האמפתיה, הרחמנות. למה זה רעל? מה אמר היטלר? מה אמרו כל האידיאולוגים שלו? הרי בטבע, כשאריה טורף כבשה, מרחם עליה, מוזיל דמעה, יש לו איזה אמפתיה כלפיה, אומר, מסקנה, אני רק רעב, אני אוכל אותך, אני אוכל אותך בעדינות. כלום, נכון? ככה זה קורה, טורף, בלי חשבון, נכון? חיה צהובה, האריה הוא חיה צהובה שטורפת את הכבשה, וכך זה חוקי החיים. זה חוקי החיים. אנחנו צריכים לחיות לפי חוקי החיים, לטרוף בלי שום אמפתיה. אבל הם אפילו לא אוכלים אותם. לא משנה, טרוף בלי שום אמפתיה. כמו הנחש, שהוא לא, גם הוא לא אכול, הוא נושך. יש לו אז רחמנות לפני שהוא שם את הארס, והוא רג את ה... שום דבר. אבל לך יש אינטרס. אני לא אומר, השאלה קושיה, אני שאלה להיטלר. אני אומר לך, מה שהוא טען, זה היה הדיבור שלו. וכל הרחמנות זה הפך הטבע העולמי. צריך לעקור את הרחמנות מן העולם. צריך לעקור את האנושיות, את הצדקה, את הרחמים, את ה... הוא אומר, אם מישהו מכם יש לו איזושהי טיפה אמפתיה, אז הוא כנראה מורעל ברעל היהודי. אנחנו צריכים אותן 1,000 שנים של לנקות את העולם מהרעל היהודי שחדר בכל שדרות העולם. אנחנו, כן, צריכים, אנחנו צריכים 1,000 שנה, פחות מ-1,000 שנה, לתאר את העולם מהרעל הנחשי. הרעל הנחשי הוא הרעל הזה שהוא רוע, לשם רוע. לשם רוע, לשם רוע, לשם רוע. שתבינו, הגרמנים, גם אם היה יהודי שלא היה חי בגרמניה, יהודים שחיו בשוויץ, שזה לא טריטוריה גרמנית, כן? הגרמנים נלחמו כדי ששוויץ תסגיר אותם לידיה, כדי שהם יוכלו להשמיד אותם במחנות ההשמדה. והשוויצרים הנחמדים הסגירו אותם. הסגירו אותם למרות שהם ידעו שהם בסופו של דבר, מה זאת אומרת, הלכו ממעבר הגבול ישר לאושוויץ, ויושמדו בגז. והגרמנים, השוויצרים אמרו, זה לא עניינינו. זה הניטרליות. זה הניטרליות, זה לא עניינינו.
ניטרלים בתיאוריה. אותו דבר הצרפתים. רכבות שלמות של יהודים, ילדים יהודים יצאו מצרפת למחות ההשפדה בפולין. מה אכפת לך? מה אכפת לך שיהודים חיים בשוויץ? הרוע לא יכול לראות מישהו שנושא דגל הטוב. הדבר, היטלר אמר, אם יישאר, אם אני אשמיד את כל היהודים בעולם, וישאר יהודי אחד חי, הפסדתי. למה? כי הוא נושא את דגל הטוב. ואני רוצה להשליט בעולם את דגל הרוע. זה כאילו, זה לא מסחרי למירה. מה? הוא לא אומר אני רע, הוא אומר אני חיה צהובה, כך הוא קרא לעצמו, אני החיה הצהובה, אני הטבע הבריא, אני חוזר על הטבע. האנשים, אנשים הריצו את החזרה לטבע. אגב, הרוע הזה לא, הוא לא, אגב, שצריך לציין, הרוע הזה הוא לא היה קיים רק פה. היו, יש עמים שלמים שאימצו את הרוע כשיטה. יש תיאורים שחבל פשוט לחזור עליהם, אבל באפריקה, בדרום אמריקה, בצפון אמריקה, לפני היום העולם לא מוכן לקבל את זה. היום, כאילו, התרבות האנושית לא מוכן לקבל את זה. ואם נשמע על קניבל אוכל אדם, אנחנו כולנו נזדעזע. השתגעתם? איפה בא זה? למה זה? כי העולם נתהר. אבל לפני לא הרבה שנים זה היה אפשרי. לפני 500 שנה באירופה. הרוע לא, פרעות ביהודים באכזריות לא נתפסת. לא לשם איזושהי הנאה, סתם. מסעות הצלב. היו שביל של, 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 של טבח ושפיכות דמים. סתם. סתם. מה יצא לך מזה? מה יצא לך מזה? פרעות שפרעו ביהודים בצפון אמריקה, בצפון אפריקה. מה יצא לך מזה? איזה רווח? כלום. סתם. רוע. אנחנו כעם נתהרנו ונתהרים כל שנה מחדש בימי ספירת העומר מזוהמת הנחש. זוהמת הנחש היא זוהמה שהיא עלולה לפעפע גם בתוכנו. לכן, אחד הדברים שאדם יכול לעשות כדי להיטהר מזה, זה פשוט להיות טוב. להיות טוב, להיות טוב, להטיב, לחמול, לתת צדקה, כן? לא לחינם, אומר הלל לאותו גר שבה התגייר, ואהבת לרעך כמוך, אז זה כל התורה כולה. אז זה חצי, הסברנו חצי מספירת העומר, שזה השבעה שבועות. החלק השני זה תספרו 50 יום, נכון? מה זה תספרו 50 יום? 50 יום, מה קורה ביום ה-50? יום ה-50 זה יום מתן תורה, נכון? זה היום ה-50. היום ה-49 זה ערב שבועות. שבועות זה יום ה-50, שבפועל אף אחד לא סופר אותו. למה לא סופרים אותו? כי הוא למעלה מרמת המספר. כן? אתה סופר אותו, אבל זה כמו ספירה אחרת. זה מגיע אליך מלמעלה, זה לא בכוחך. מתן תורה זה לא מה שאתה מצליח להגיע בכוחות עצמך, אתה מכין את עצמך ב-49 יום ככלי, נכון? וב-50 זה מגיע לך. אתה מקבל את זה ביום ה-50. לכן זה תספרו ואף אחד לא סופר. זאת אומרת, הממד השני של ספירת העומר היא הכנה למתן תורה. הכנה למתן תורה שזה, אתה עושה את עצמך כלי, ואתה מתחבר על ה... אין סוף.
מתן תורה זה היכולת שלנו להתחבר אל האינסוף. זאת אומרת, זה לא שאתה מתחבר אליו, זה הוא מתחבר אליך. זה שאתה עושה את כל התרגילים, אתה עושה יוגה ופותח ידיים וסוגר ידיים, זה לא אומר שאתה תקבל שום השראה. אתה יכול לקבל דמיונות יפים, זה גם בסדר. אבל אם אתה רוצה לקבל, אתה צריך שהקדוש ברוך הוא יבחר בך, ויחליט להשפיע לך השפע של ברכה. זה ספירת החמישים. ספירת החמישים זה מתן תורה שבירד השם להר סיני, שהוא יורד אלינו אחרי שאנחנו נתהרים וכבר כלים ראויים, והוא משפיע עלינו מחוכמתו. אומר, אני אלוקים שבראתי את העולם, את החוכמה שלי, או משהו ממנה, נותן לך. זה נקרא בלשון חז"ל, נובלות חוכמה של מעלה. אתה מקבל משהו מהחוכמה האלוקית. חוכמה אלוקית נמצאת בתוכך. אז אתה מבין איך אלוקים ברא את השמש? קצת אתה מבין, מה שרלוונטי אליך, ואתה מבין איך היא עובדת, ומתי היא תזרח, ומתי היא תשקע. ואתה מבין איך מערכת הדם פועלת, ואתה יכול לרפא אותה. אתה מבין איך החסד האלוקי קובע, ואתה יודע איך לפעול בתוכו. איך אתה מתחבר לחסד האלוקי, איך אתה מתחבר לרחמים האלוקיים, איך אתה מתחבר לחוכמה האלוקית, לקדושה האלוקית, איך אתה מתחבר לשבת האלוקית, איך אתה מתחבר לאור האלוקי. אתה הופך להיות ביטוי הממד האלוקי בעולם. זה הספירה השנייה של 50 יום. אם תשימו לב, בכל ספירת עומר אנחנו תמיד סופרים בשני הממדים. כן? איך סופרים? למשל, הערב נספור. כמה נספור הערב? אה? 13 יום, נכון? אז הכלל הוא שבשנה זה קל לספור, כי נגיד במוצאי שבת זה תמיד יום אחד. אז נגיד במוצאי שבת ספרנו 8 ימים לעומר, שהם שבוע אחד ויום אחד. אז ספרנו, שמתי לב, יש פה שתי ספירות. 8 ימים לעומר, זה ספירת הימים, שהם שבוע אחד ויום אחד. ספרנו שתי ספירות בספירה אחת. כן? גם ספירת הימים, גם ספירת השבועות. אז ספירת הימים, כמו שאמרנו, זה ספירה להגיע למתן תורה, וספירת השבועות זה ספירה של הטהרה וההזדקחות לקראת מעמד הר סיני. אלו שני הממדים של ספירת העומר. עד כאן בסדר? מה הכלים שלנו שאנחנו מכינים ביום החמישים? כאילו איך אנחנו מכינים כלים? בלימוד? מה הם הכלים שמכינים בימי ספירת העומר? אנחנו מוצאים בתוכנו את הנקודות האלוקיות שנמצאות בתוכנו ונותנים להם ביטוי. מה זה הנקודות אלוקיות שבתוכנו? יש הרבה, אבל כל אחד מהשבועות הם משקפות מידה אלוקית אחת. חסד זו מידה אלוקית, נכון? בשבוע הראשון של החסד אנחנו מעוררים את החסד שלנו שהוא משקף את החסד האלוקי שבתוכנו. כן? השבוע השני, זה השבוע שאנחנו נמצאים בו עכשיו, משקף את מידת הגבורה האלוקית. שהגבורה הזאת היא גם באה לידי ביטוי בתוכנו. גם לנו יש מידת התגברות. כל מי שקם בבוקר והמיטה קורצת לו, והוא צריך להתגבר ולקום, כן, אז הוא מפעיל את הגבורה שבתוכו, שהיא מידה אלוקית, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, כי כל בשמיים ובארץ לך השם הממלכה, לך, זה מידות שלך, כן? אבל המידות האלה הן מידות שבאות ונמצאות גם בתוכנו. אנחנו משקפים, מצמיחים אותם בתוכנו, כי זה מידה אלוקית שנמצאת בי. אם אני עושה חסד בשבוע הראשון,
אז אני בבואה של מעלה. כן? אני מביא לידי ביטוי את הצלם אלוקים שבתוכי. וכן כל אחת מהמידות, כשצריך להבין מהי כל מידה. אבל כל מידה יש לה בהחלט משמעות, וזו העבודה שלנו. עכשיו, כמובן, יש שילובי מידות, שילובי מידות. מה זה שילובי מידות? זה חסד שבחסד, גבורה שבחסד, חסד שבגבורה, תפארת שבחולה, שהם שילובי מידות. זה איך המידות משתלבות. אנחנו לא כולנו חסד, ולא כולנו גבורה. יש בנו שילובים. אתה לא יכול לחיות רק חסד. העולם לא בנוי רק מחסד. אלוקים ברא אותו בשבע מידות. אז אתה, אם אתה רוצה לחיות נכון, תחיה גם אתה בכל המידות האלה. אתה לא יכול כל יום לתת צדקה, או כל יום ללמוד תורה, או כל יום להתגבר על יצרך, או כל יום להתגבר על אחרים. לא כל החיים זה מלחמות, וכל החיים זה חסדים. יש איזונים, כן? מה ההבדל בין הימים לשבועות? השבועות זה תהליך ההיטהרות. שבע שבתות זה כמו כל תהליך של היטהרות, של שבעה ימים, ובסופם טבילה. הימים זה ספירה לקראת מתן תורה. יום החמישים זה יום מתן תורה. יש תהליך, בכל הימים האלה אנחנו עוברים שני תהליכים מקבילים. תהליך אחד של היטהרות, אנחנו מטהרים כמה שיותר, משילים מעצמנו, כמה שיותר את זוהמת הנחש, כן? שהיא, במקרה של יציאת מצרים, התבטאה ביציאת מצרים. אנחנו יודעים לשקף אותם גם במקומות אחרים. את הרוע הזה, אנחנו מכירים אותו, יודעים לזהות אותו. צריכים, זה הורת אשר עשה לך המלאק, אנחנו יודעים לזהות אותו. אנחנו, זה צד אחד, ויש צד שני שהוא, אנחנו רוצים להפעיל בתוכנו את הכוח האלוקי שנמצא בנו, כדי שנזכה ביום החמישים לקבל את השפע האלוקי. על? כן, אבל נשמור את הרגע, בואו נשמע, יש לנו עוד שאלות שקשורות לשיעור. מה ההבדל בין, למה בין ספרדים אשכנזים יש הבדל? כאילו, אבל לא. מאוד פשוט. יש בעולם שני כוחות שמנוגדים ליהדות. עשיו וישמעאל, כן? יש, קליפת עשיו היא קליפת דין, כן? קליפת ישמעאל היא קליפת חסד. אפשר לראות את זה בצורת ההתנהלות של כל תרבות עשיו, כן, שכולה דין, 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 נכון? ותרבות ישמעאל, שכולה ותרנות כזאת. יהיה בסדר, יהיה בסדר, יהיה בסדר, יהיה בסדר. זה קליפת ישמעאל. לכן הישמעאלים נראים כמו שהם נראים, כן? ואתה כל דבר עושה, מה? ישמעאל הערבים, הערבים. הנוצרים, ודאי, הנצרות. הנצרות זה הכל יקע כזה כמו ימות על הגרוש, כן? ימות על המילימטר. אם לא יהיה מילימטר בדיוק, אז יפטר אותו מהעבודה. כן, הערבי יגיד, אין לה עזר, מאוד סנטימטר ימינה, מטר שמאלה, מה זה משנה? זה נראה לא משנה. התרבות הערבית היא קליפת החסד. הדת שלהם היא דין. התרבות הנוצרית היא דין, והדת שלהם היא חסד. הדת שלהם היא הפוכה מהם, כאילו השאיפה שלהם. הנוצרים מדברים על החסד והרחמים, נכון? זה הדת החסד והרחמים, דת האהבה, החסד והרחמים. ואיך הם חיים? כל היום שפיכות דמים, נכון? המוסלמים זה תוותר, לא נורא, יש גבולות, אין גבולות, אין גבולות בכלל, הרי כל הגבולות שיש בין העמים הערבים, זה גבולות שהאירופאים עשו להם. לא היה להם גבולות אף פעם, כי אין להם גבולות בנפש. אין להם גבולות, הם בונים בלי חשבון.
כן? אין להם גבולות. הוא לא עושה חשבון, מה אני אעשה בבית, איפה אני... הוא לא, הוא חי בלי חשבון. הוא נוסע בלי חשבון. כן? כל החיים שלו הם בלי חשבון. אבל מה הדת שלו? הוא דין. כן? תמיד הדת היא הפוכה ממנו, כאילו משהו רחוק ממנו. הספרדים גדלו בין המוסלמים. לכן, הם מנסים לדבק לא בחסד של, ולא בקליפת החסד. אבל לפעמים נדבק בהם משהו מקליפת החסד. קליפת החסד זה הרע שבחסד. ויש חסד שהוא טוב, כן? אז לכן הספרדים סוג של כזה חסדים. האשכנזים יותר דין, כן? יותר מסודר. בכל אחד מאיתנו נדבק את הקליפה שלו, כן? וכל אחד צריך לזכך את הקליפה הזאת. אנחנו צריכים להיות חסדים בלי קליפת החסדים. אשכנזים צריכים להיות דין בלי קליפת הדין. ואז חסד דין, שני עבודות אלוקיות שמתחברות. הקליפות שלהם לא מתחברות. הם מתחברים. אם קליפת החסד מתחברת לקליפת הדין, זה הכי מסוכן, זה המלאק. פשוט, לא? כל ספירת העומר זה דין. יש שיעורים, הכל משוער. לא מסתפרים, שערות, נכון? הכל עומר זה גבול, זה כמות. מה זה עומר? מה זה ספירת העומר? ספירת הכמות. ספירה זה דין, נכון? הכמות. פשוט, מה זה? אז השיר כל זה מסתפר? לפי הכתוב בספרי הקבלה, כן? אבל איפה? לא נהגים. יש כאלה שככה נוהגים, יורש חודש, יש הרבה, לא יודע אם יש מקום כל כך מלא חילוקי מנהגים, כמו ספירת העומר. ממש... אותו דבר, אנחנו נוהגים לא לשמוע, יש כאלה שנוהגים, כן לשמוע. לא, לא נוהגים לשמוע. טוב, נחזור קצת למהות של ספירת העומר. המהות של ספירת העומר ברורה, השבועות והימים, כן? ברור? עכשיו, אני אומר, הדבר הכי מרכזי זה לדעת לשקף מתוכנו את התחום הזה. עכשיו אני רוצה לסיים בסיפור ששווה שיעור בפני עצמו. אני רק מספר אותו כדי טיפה לחוש את מה שאמרתי. יש תיאור מפורסם של תיקון ליל שבועות של רבי יוסף קארו. אתם מכירות אותו? לא, התיאור מופיע בכמה מקומות, המקום הראשון שאנחנו מכירים אותו זה הספר של השלה הקדוש, הוא מביא את התיאור, שזה תיאור שכותב אותו רבי שלמה הלוי אלקבץ, כשנמצאים בטורקיה, ליל שבועות, יושבים ולומדים תיקון ליל שבועות, פחות ממניין אנשים, ותוך כדי לימוד, שורה עליהם שכינה, ומדברת איתם, ואומרת להם, מה אתם עושים בחוץ לארץ, קדימה, ארץ ישראל? איך שורה עליהם שכינה בחול? כמו ששרתה שכינה על משה בחול. מתוך אמירה, מה אתם עושים פה? קום וצאו. צריך לזכור שעד אותו יום, יהודים לא עולים לארץ ישראל. מחורבן בית שני, ארץ שוממה, פי אלף יותר מה שאתם מכירים. רק לגמרי, יהודים לא גרים פה בכלל. מאז מסעי הצלב, שהצלבנים שחטו כל יהודי שפגשו בדרך, וכמעט לא השאירו יהודי אחד חי בארץ ישראל. כן? מאז, הארץ ריקה לגמרי מיהודים. הראשונים שעולים אחרי גירוש ספרד, זאת אומרת, גירוש ספרד צריך להבין יהודים לעלו לארץ בכלל. בגירוש ספרד יהודים הלכו למרוקו, לאמסטרדם, לפולין, לטוניס, לאלג'יר, לטורקיה, לכל מקום אפשרי, רק לא ארץ ישראל. ומשפחת קארו עוברת לפורטוגל לטורקיה, אולי דרך מצרים, לא יודע דרך איפה, מגיעים, ובא המגיד ואומר להם בשבועות, מה אתם עושים פה?
תעלו לארץ ישראל. תעלו, תראו ברכה. כן? ובעקבות אותו גילוי שקורה פעמיים, כי יש יומיים שבועות בחוץ לארץ, הם קמים ועולים. וכך, למעשה מתחילה העיר צפת, או למעשה מתחיל היישוב יהודי בארץ ישראל, שאנחנו היום חלק ממנו. אבל זה מתחיל בשבועות. למה שבועות? כי שבועות זה הזמן שבו אלוקים מדבר אלינו. אז האלוקות מתחברת אלינו ואומרת לנו, חבר'ה, מה אתם עושים פה? זה לא המקום שלכם. אתם צריכים להיות בארץ ישראל. ושוב, זה לא קורה פעם אחת בהיסטוריה במעמד הר סיני, זה קורה כל שנה. כל שנה אם אדם מכין את עצמו נכון, כמו שרבי יוסף קארו מכין את עצמו, כמו שאחרים מכינים את עצמם, הם יכולים לזכות להערה הזאת. עד כאן. שאלה, שלא קשורה. קשורה, בבקשה. כל. שמיעת שירים. זה לא בדיוק אבל, אנחנו לא בדיוק אבל, זה לא אבל כמו ימי בין המצרים, מותר לקנות דברים חדשים, זה לא אבל כמו, זה גם לא רק חצי מהימים, אלא זה צורך להזכיר לנו ש לא קיבלנו את התורה נכון בתקופת רבי עקיבא, ואולי גם מאז ועד היום. זאת אומרת, הרי מה קרה עם תלמידי רבי עקיבא? הם למדו תורה ולא קיבלו תורה, נכון? אנחנו מדברים על קבלת התורה בשבועות, הם למדו תורה, אבל את המידות האלוקיות הם לא, אז היו, לא נהגו כבוד זה בזה, נכון? המידות לא היו מוכנות, ואז מה שקורה שהם לא מקבלים את התורה. אז הם לא מקבלים חיים, אז הם מתים. במעמד הר סיני, אלוקים קיבל, העם קיבל חיים. אנחנו מזכירים את זה לעצמנו כל שנה. אז זה לא בדיוק אבל, אבל זה סוג של תזכורת כזאת, כמו שעון מעורר שמעצבן קצת, נכון? אם הוא מעצבן, אז אנחנו קמים. אם היה איזה מנגינת שיר ערס, היינו נרדמים, נכון? אנחנו רוצים להזכיר לעצמנו בסוג של שעון מעורר, אתה לא, תתעורר קצת. זה תכלית העובדה שאנחנו לא שומעים שירים מימי ספירת העומר. הווקלים, אם את מרגישה שזה פוגע לך, אל תשמעי ווקלים. לא לך. שהשם יברך אתכם, שתזכו גם לטהרה הגדולה וגם לקבלה הגדולה. בהצלחה.